היי, קוראים לי גיא, אני בן 23. נולדתי בחיפה בתאריך ה-5 לאפריל 1991. יש לי שתי אחיות גדולות. בתיכון הרחבתי קולנוע ומדעי המידע. בצבא שירדתי בחיל התותחנים. אחר כך טיילתי במרכז אמריקה. הצבע האהוב עליי הוא ירוק, החיה האהובה עליי חתול, אני הכי אוהב לאכול ספגטי. כיום אני סטודנט לתקשורת חזותית בבצלאל. ביי. היי, קוראים לי גיא, אני בן 3. נולדתי בחיפה בתאריך ה-5 לאפריל 1991. יש לי שתי אחיות גדולות. בתיכון הרחבתי קולנוע ומדעי המידע. בצבא שירדתי בחיל התותחנים. אחר כך טיילתי במרכז אמריקה. הצבע האהוב עליי הוא ירוק, החיה האהובה עליי חתול, אני הכי אוהב לאכול ספגטי. כיום אני סטודנט לתקשורת חזותית בבצלאל. ביי. היי, אני גיא, קוראים לי ירוק, אני חושב לכל חתול, קוראים לי גיא. יש לי רוב? אני חושב לכל חתול.